אלעד שלי, אלעד שלי. תגידי, מרים, מה, אלעד משתחרר, יש לו חברה, הסתדר, אה? זה אלעד שלי. יש לה קול אחי של תרמוס. מרים, אלקובי, קיווי. נו, מה זה קיווי? נו, מה זה פה? איך עדיין הייתה באה, מרימה לי את החולצה? נו, מה זה? קיווי, קיווי, קיווי. הייתה בת 12 מסכנה, אחי, לא יודע מה עבר עליה. רגע, נשלח לה הודעה. שנייה, חבר'ה. נשלח הודעה. תסתכלו טוב, חבר'ה, מה כתוב. סיבוב עם הקוברה. אבל בלי צריך להיכנס לטיוטות. אמא שלכם זונה, שרמוטה, מרוקאים, מנאייק, עשיתם על רוסיה, בני זונות. טוב, אנחנו סיבוב עם הקוברה, אבל בלי DVD. מרים אלקובי. מרים אלקובי. ציון אומר זכה ב3 מיליון, אין לו מעלבורו לעשן, יקנה לאלעד שלי אוטו, שיגדל לי ננה על הראש. ציון, יום אחד אני נוסע סיבוב רוטו, ממלא את הצמיגים של האופניים באוויר בתחנת דלק. הכלב של ויטלי אחריו. החוק, אני אספר לכם סיפור. אחרי שחזרנו מהתחנת דלק, אני רואה את ציון נוסע באופניים, אבל הוא זכה ב3 מיליון שקל. יאללה, זהו, חבר, מספיק.